שימו משהו. בבקשה, אדוני. אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, אני רוצה לברך אותך, חבר הכנסת החדש, הרב יואב בן צור, שתזכה להגדיל תורה ולאדירה גם במקום הזה. זה לא קל. אתה נכנס למקום היום שהוא בתקופה הזאת מקום עוין קצת, ואולי קצת הרבה, אבל איך אומרים, הגלגל מסתובב, ואנחנו צריכים לעשות את השליחות שלנו, ואני מאחל לך בהכירי אותך שיהיה לך הצלחה גדולה ותזכה לקדש שם שמיים. אבל אולי אתה היום חווה את החוויה הראשונה של צביעות במיטבה. לקחת נושא ולהפוך אותו, אני חושב, ואמרתי את זה גם בוועדה בדיון, לקחת את הנשים ולהפוך את זה לאיזשהו קישוט של רשימות, בטענות כאלה ואחרות, בצורות כאלה ואחרות, והיה על זה דיון מאוד ממצה, אני ארחיב את הדברים מאוחר יותר. אבל בו בזמן שאנחנו נמצאים כאן, אני לא יודע, חבריי, היה פה מישהו שדיבר על הנשיאה שהייתה יכולה להיבחר. היינו בטוחים, הגברת לוי, חברת הכנסת לוי, היינו בטוחים. הרב גפני, מישהו שאל פה לגבי הנשיאה? לא, אני מדבר על הנשיאה. מישהו שאל את זה? הרב גפני דיבר על זה? כי אני לא שמעתי, לא. אבל הרב גפני דיבר על זה, איך זה שמפלגה כמוכם לא קיבלה החלטה, כולה, להצביע. אני אומר יותר מזה. איך מפלגה כמוכם קיבלה החלטה שלא להצביע לאישה, ואפילו לא העזתם, לפי כל המספרים והניתוחים, כולם היו בטוחים שלפחות חברות הכנסת ודאי יצביעו לאישה. על החרדים אף אחד לא חלם. אבל גם מאחורי הפרגוד אתם מפחדים מאותו גבר, מאותו אכבר גבר המתאגרף, ששולט על 19 מנדטים שלו, נשים וגברים כאחד. זה שוויון? זאת דמוקרטיה? נכון, הרב גפני עכשיו מעיר לי באמת שיכולה להיות נשיאה אם היו מצביעים. מעניין פעם ראשונה. אדוני היושב-ראש, לגופו של עניין, הנושא הזה של קידום נשים ברשימות, השר שטייניץ. אדוני השר, אתה מסתיר לי את גפני. גפני הוא אישיות מפתח בדיון. גפני, אני קורא אותך לשים לב למה שאומר חברך. יובל, אתה יודע שהם יכלו לבחור נשיאה, גפני סיפר לך על זה? צבועים. באים בהצעת חוק פופוליסטית ממדרגה ראשונה, ובאים ואומרים, בואו נקשט את הרשימה. יבוא ראש רשימה בעיר ויחפש נשים בשביל להגדיל את ההכנסות שלו למימון המפלגות. זה כבוד לנשים? זה דבר שנראה לכם הולך בהיגיון? שככה אישה תרגיש מכובדת יותר? הרי זה בדיוק הפוך מכאן. אמרתי בוועדה, גברת חברת הכנסת לוי, שאם הייתם באים ואומרים שאם יש מפלגה שעומדת בראשה אישה ונותנים לה מה שנקרא את הסיוע כדי שהיא תתמודד, כדי שהיא תהיה מוליכת דעת קהל בתוך העיר שלה, באותם ערים שרוצים את זה,
עוד הייתי מבין את ההיגיון. אבל הדבר הזה זה מוזיל. זה יישב הגזבר של המפלגה עם יושב ראש המפלגה, ויגידו מה ההכנסות שלנו לבחירות הקרובות, ואז כדי לכסות את הגירעון יגידו אז בוא נשים 2 נשים. והם לא יבחרו נשים מוליכות דעת קהל, הם יבחרו נשים לקישוט, בשביל לקבל עוד 15% במימון מפלגות. יש משהו יותר מבזה מזה? זה הדאגה לכבודם של נשות ישראל? ואני אומר שאם הולכים לתקן תקנות וחוקים כאלה, מתחילים קודם כל בשלטון המרכזי, ואחר כך בשלטון המקומי. בשלטון המרכזי תתחילו עם זה, נראה אתכם בזה, בשלטון המרכזי לקבל את ההחלטות הללו, ולא לקבל את זה בשלטון המקומי. אבל כשיש הצעת חוק שנראית קצת פופוליסטית ונחמדה, אז למה לא? ורבותיי, כמובן הדמוקרטיה. הדמוקרטיה היא החשובה פה. המפלגה הדמוקרטית ביותר בכנסת ישראל זה מפלגת יש עתיד. מפלגה של פה אחד. דמוקרטיה במיטבה. הצבעות והחלטות רק ברוב או במיעוט. האם מישהי מכם חתמה על משהו ערב הבחירות, על איזה מסמך לעורך דין, על כך שאתם לא יכולות כמעט ולעשות שום דבר? הכל פה אחד של גבר? במפלגה הכי דמוקרטית, ששמה אפילו פחות ממועצת גדולי התורה, להבדיל אלף אלפי הבדלות, שזה כמה אנשים, אצלכם זה איש אחד. אחד. הוא יכל להעניש כאן בפומבי ולפגוע באישה, פה ליד כל חברי הכנסת, וחברת הכנסת עדי קול, ולבייש אותם לעיני כולם. זה הכבוד שאתם רוכשים לנשים? זה הדמוקרטיה שלכם? הכל הצגה. תאמין לי, מיקי קלפדי, אתה יודע את זה הרי. ויום אחד שהמפלגה הזאת תתאייד ואתה תיכנס לאיזה מפלגה אחרת, אנחנו נצחק על מה שהיה פה בקדנציה הזאת. בושה. לוקחים נשים, שמים אותם בתוך מפלגה כדי שהגזבר של המפלגה יוכל לממן את הבחירות. זה הכבוד לנשים. חבל על הזמן. זה ראש כלכלי. רק כלכלן כמו יאיר לפיד יכל לחשוב על זה. אני בירכתי קודם למי שאמר אמן. תודה רבה, כבוד המשגיח. אז המפלגה הזאת, דמוקרטיה במיטבה, אנחנו מתפעלים בזה בצורה בלתי רגילה באמת, באמת. אבל הדבר הכי מרגש, חברת הכנסת לביא וחברת הכנסת קריב, הכי מרגש הדאגה שלכם לנשים. אתם לפני כל הצבעה, שאתם מצביעים, אתם בודקים מה ההשלכה לנשים. לפני שהצבעתם על הורדת קצבאות ילדים, בדקתם מה זה יגרום לאותן נשים שמגדלות את ילדיהם. לפני כל הצבעה על הורדת תקציבים ממוסדות שלומדות בהם ילדות וילדים ומורות שמפרנסות, באתם, בדקתם מה קורה עם האישה. היא נפגעה או לא נפגעה? רק פופוליסטיקה מעניין אתכם. לא הדאגה לנשים. כשאתם מורידים בהינף גרזן את הדירוג ההנחה במעונות, במי אתם פוגעות? במי אתם פוגעות? בנשים. בנשים שמגדלות את ילדיהן, בנשים שעובדות לפרנסתם, בנשים שיש להן אידיאולוגיה, בנשים הכי טובות שיש פה. שהן יושבות בבית עם האידיאולוגיה שלהן ואתם לא... הן לא יושבות בבית.
אתם מצירים את צעדיהם. את מורידה לה את המעון, איך היא תלך לעבוד? איך היא תלך לעבוד? איך לא רעדה לך היד כשהצבעת בשביל זה? איך לא רעדה לך היד? מילא על הנשיאות אין לך מה לומר, גם על זה אין לך מה לומר. הלכת לבדוק? ישבת עם אמא ל8 ילדים לשאול אותה איך את מרגישה בימים האלה? בדקת את זה? מהמעמד העליון. ומה היית עושה אם היו לוקחים לך את האפשרות למעון? היית יכולה להגיע לכנסת? לא היית מגיעה אפילו לכנסת, גם ככה הגעת במקרה. גם ככה. איזה מקום היא? אני לא זוכר את המקום. רבותיי וגבירותיי, כדי שאני לא... אתם אוהבים כותרות פופוליסטיות. אתם לא דואגים. גברת לוי, אני אזכיר לך עוד פעם מעל הדוכן הזה, כבר עבר חודש מהישיבה שהיה אצלך בוועדה לגבי הורדת ההנחה במעונות לאותן נשים שבאו אלייך לכבד אותך, נשים חרדיות שעשו טעות וחשבו שאת דואגת להן. עשית משהו? נתת שאילתה ליושב ראש הגבר שלכם? את לא גבר, הוא גבר. את לא יכולה לפתוח את הפה אפילו בישיבת סיעה. אפילו את הפה את לא יכולה לפתוח בישיבת סיעה. יחי השוויון של הנשים. תודה רבה, חבר הכנסת יעקב אשר. חבר הכנסת אייכלר, בבקשה, סיימת. בבקשה, אייכלר. השאלה שלך לגיטימית, מוצדקת ובמקום...